שלום, מדבר עופר ארז. על יום הכיפורים כתוב, ביום הזה יכפר עליכם על כל עוונותיכם. עיצומו של יום מכפר, אומרים חכמינו זיכרונם לברכה. אנחנו צריכים להכין את עצמנו לקראת יום הכיפורים, שזה על ידי התפילה, התשובה, הסליחות שאנחנו עושים כל חודש אלול ועשרת ימי תשובה. ועוד דרך, אומרים חז"ל, זה על ידי צדקה שמכפרת עוונות ישראל. עמותת כאייל תהרוג עורכת פדיון נפש לכל מי שמעוניין, כל מי שיכול לתרום. אנחנו עושים את זה ערב יום הכיפורים לכל המעוניינים. אומר רבנו אריה הקדוש שאחד הדרכים שלנו להתכונן לקראת יום הכיפורים זה על ידי תשובה, תפילה וצדקה. ובעזרת השם כל עם ישראל יבורך לשנה טובה ומבורכת, שהקדוש ברוך הוא יגזור על כולנו רק אך ורק גזרות טובות. שנה טובה ומבורכת.